طاولة. عشان اتلخمت كده. هنكت اللي بخاه. طب انا شكلي عشان يجيش لها مزاب. على الوضع أخي يعني אין לו, הוא לא מכוון כל כך, זה הבאס איתו. אה, לא, החרב של ג'דה היא טובה, אבל... לא חרב. בוא, בוא, זה פה, בוא. בולה אותו, אחי, בולה אותו. יש שם אנשים שעושים צחוקים. מי זה? אני שומע פה פריריות, הנה. הוא, אה? מישהו נתן לנו סנייפי אני של נבלות. במושל. עובד לנו כמעט את כל המכונית. טוב, ניקח מכונית אחרת. נלך לזון. נגיד בכיף. היום אני יכול לכבות את הרדיו. היום אפשר? היום אפשר. יש לי פלרגן, לאן לראות. ללב אחי, פלרגן. אחד באים בגיים ככה, אתה יודע איפה האויבים שלך. בואי נחקור, אני יודע. פה משהו ללב. רגע, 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 חכה לי, חכה לי. תיזהר מהפחית. שחת לעץ שלי, לעצים שלנו, כאילו. ממש פגיד. הייתה פה למה? יש פה עוד פגיד, כן. אתה לא לוקח? לוקח, לוקח, אני רק לוקח את ה... קצת את ה... מה שישירה ואני בא. כל האמו. איפה הזון? אני אלך פה איפה שהוא ככה בירקתיים. קטעי הזון. יש שם מישהו? יש מישהו ממולנו. זה חזיר. איפה הוא? למטה. על זה חכמנו אמרו ג'י ג'י ימניאק. פותח פה הזה שומפניה. תיתן את הנשקים אחי. בוא נעוף מפה כי אנחנו ב... ככה, רגע איפה יש מכונית. לא חוזר, לא מכונית. אולי פה גלגלים למכונית, משהו. גלגלים. עוזי פה יש גלגלים.
אני רואה עליך כזה, הוא לא שם לב, אני בא לו מהצד. נפנק אותו גם כן. איפה אנחנו? אנחנו פה, יש פה שיחים, יש פה שיחים הכי בובו, איפה אתה? יש פה שיחים ללב. או שנשאר פה, לא, עדיף ש... נשאר. אחרת לא רואים אותי. ללב. אבל ראיתי את המאה אחי, נראה לי לפני שנתיים, משהו כזה. איזה מאה? No, the 100. כאילו ש... עם הניסוי הזה, עם האנשים. הסדרה שאתה רואה. זה... זה ישן. אני ראיתי את זה לפחות לפני שנתיים, אני חושב. אני באזור החמישית. אז אתה מתקדם. משהו שאני רואה לבד כזה. כן, כן, אני גם עכשיו... התחלתי עם ה... אנחנו במקום טוב. כל מי שיגיע יקבל פינוק. יופי. אני יכול לראות. פלרגן. פלרגן, נתנתי. הבעיה שזה יכול לשרוף אותנו גם, זה הבעיה. לא. אתה רואה את זה ממש מעלינו, ב-90 מעלות למעלה, אז... רואים אותנו? לא, זה שורף, זה התחיל לשרוף את היער. אז הלך על המחסה. האמת שאין לי מושג מה הם עשו בעדכון הזה עכשיו, אבל... כל הזמן הם מעדכנים. מסכנים המפתחים שם. והבודקים בכלל. אני בטוח שהם מריחים יפה. כן, זה נכון. תשמע, זירו בילד אחי הביא להם, הבנתי, מלא מלא אנשים, כאילו. אנשים שלא אהבו את הבניות, כאילו. כן, שעצבן אותם שפתאום באים מול בנה, לא מבינים מה קורה. כן, אחי, מה זה? זה ממש טוב. כביכול המשחק עשה איזושהי התאמה לרמת הבנייה שלך מול השחקנים, אבל זה לא תמיד קרה. כי כשאין לו שחקנים, אז הוא מביא לך שחקנים עם טיפה יותר טובים. זה כאילו לפי המזל. אבל פה, כאילו, גם בלי בניות, הוא יכול להביא לך שחקנים יותר מטורפים ופחות מטורפים, אבל... אבל אין את הקטע הזה של המימד של הבנייה, זה תכלס. איך שיחה? יש פה בן אדם, אחי. איפה? אם הוא לא בא אלינו, אחי, עזוב אותו. עזוב, אם הוא לא בא אלינו. מה הוא עושה? בורח. כן, מה הוא עולה? בורח אותו. וואי, יש עוד אחד. גם בורח. תן לך, שיברחו. תיזהר, כי אתה מציץ מהחלון, ואז רואים אותך. זה יכול להיות פחות ללב. הנה יופי עכשיו, הם רבים כולם, כל הילדים. אתה רואה משהו? אני לא רואה כלום מהפלרגן הזה. לא. אתה צריך לראות אותו ממש למעלה, כאילו.
הם פשוט כנראה לא שם, והם לא יכולים לראות לכל כיוון אחר, כי יש פה עצים. לא, לא, אל תפגע בעצים. או, אני ראיתי פה מישהו. לראות לשם? לא, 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 לא. הנה, הנה, הוא מאחורי האבן. שניים מאחורי האבן פה. אני לא רואה עליהם. הנה, אתה רואה אותם עכשיו? עם החזירים שלהם. אפשר אבל לכוון, יש לך יער נורמלי? כן. אז בוא נלך על הלבן, אחי. אוקיי, אתה רואה את הלבן פה? 3, 2, 1. בדיוק. חבר שלו פה. חבר שלו הולך להחליט אותו. בוא לא, אתה כנס מהר לאוטו. לא, לא, עזוב, עזוב, אחי, אנחנו נדגן, עזוב. אתה רוצה להרוג אותו? הוא לא מציל אותו עכשיו. כן. לא, כן, לא רוצה... לא רוצה זה... לחשוף את עצמנו. אנחנו... הם לא אומרים איפה זה בא? לא, לא, אין מצב. מקסימום אנחנו יכולים לעשות את זה שוב, הם הרי יצאו משם עוד שנייה. אבל טריירדים, אחי, טריירדים. תראה 10 אנשים מגול פיצי. יואו, הנה פעם פה בן אדם. הנה, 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 הם שם, אחי. אתה רואה אותו? אתה רואה? אתה רואה? אתה רואה? כן. מה, אתה רואה להם? ניסיתי קצת לעשות לו טאגינג, אבל לא הלך. הנה, הנה, השחור, השחור, אחי, אתה רואה את השחור? השחור ירד, כן. לא. נראה לי כדאי להמשיך ברגל, אחי. אוי, לא. בוא, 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 השיח פה סבבה. צריך להחזיר להם אש, אחי, איפה הם, איפה הם, איפה הם? אחי, השיח ידלק תכף. לא, הוא לא. יהיה בסדר. תן להם להילחם, תן להם. איפה הם? לא יודע, אבל אנחנו ממש בעיה קודם. יש חמש קבוצות, תראה איזה גול קטן. יש שם, תראה, שם למעלה, אחי. עזוב, אנחנו לא נלחמים, אנחנו. אנחנו נלחם אחרונים. וואו, שמה נפתישות למעלה. תראה כמה בלגן, אחי. נוראי. יו. אתה רוצה ללכת על מישהו, על הבננה הצהובה? אתה רוצה על הבננה הצהובה עם האוצר? אין מה, עזוב, יש עוד 6 אנשים. 3 קבוצות, תן להם, נהיה פייר פארטי. אוקיי, צודק, צודק, אחי. צודק לגמרי. שמע, הוא לוקח מת, כאילו. איפה, מי? הבננה הצהובה היא על 3, 2, 1. זהו, נראה לי זהו, אחי, נראה לי זהו. או ש... איפה הוא החמור הזה? תראה, גם זה רץ מפה. אין, אם אני רוצה שהם ילחמו איתם. הנה, עוד אחד פה. הם ילחמו אחד עם השני ממש עכשיו. מה אתה יורד? עכשיו הוא בא אלינו. הוא אפס חיים, אחי. אין מה לראות עליו, אחי. 2-1, אחי. אנחנו 2-1. בואו נתקדם. יאללה. הוא מציל את עצמו. הוא כלום HP. הוא שלך, אחי, הוא שלך. ג'י-ג'י. ג'י-ג'י, אחי, ג'י-ג'י. זה נכון. ג'י-ג'י. איזה יופי. פוף. כל הכבוד. וואו.